מושג בהלכה עם הרב אליהו אלקסלסי. מאזינים יקרים, שלום רב. הגמרא בסנהדרין מלמדת אותנו על 7 מצוות שנצטוו בהם בני נוח. 7 מצוות בני נוח. אדם הראשון נצטווה בהם והעביר את הציוויים לדורות אחריו, אלא שרצף העברה השתבש, בא מבול לעולם, היקום נמחה, שב וחידש הקדוש ברוך הוא לעולם את 7 המצוות האלה. הרמב"ם כותב שאדם הראשון נצטווה על 6 דברים. כולם הגיוניים, השכל מחייב אותם. הראשון, הציווי הראשון, עבודה זרה. כל אדם בעולם צריך להפנים שיש בורא לעולם. רק בו אנו מאמינים, רק לא אנו עובדים. זה דבר שהשכל מחייב את כל העולם כולו. המצווה השנייה, ברכת השם. ברכת השם בלשון סגי נהור, לא רוצים חס ושלום להשתמש בלשון כללה כלפי מעלה, אבל הכוונה לא לקלל. והדין הזה נמשך מהאמונה בהשם. השם ברא את העולם, ופשוט שיש איסור לקלל. המצווה השלישית, שפיכות דמים. להרוג כל אדם באשר הוא אדם. בימים אלו, שלצערנו שונאי ישראל, אוחזים בחרב, בסכין, בגרזן, לשפוך דם נקי, הציווי שנראה כל כך פשוט, הגיוני, רחוק מהם כרחוק מזרח ממערב. ועל כך ייתנו את הדין. הציווי הרביעי, גילוי עריות. שמירת חיי משפחה נאמנים, רק עם אשתו. כן, גם גוי יכול להבין דבר כזה, מצווה על זה. מצד הדין, על כל 7 מצוות בני נוח יש חיוב מיתה. גוי שעבר על אחת מהן חייב מיתה בסייף. המצווה החמישית, גזל. גם זה, כל אחד בשכלו מסוגל להבין שמה שנתן לנו, מה שנתן לו הקדוש ברוך הוא, זה שלו. ומה שלא נמצא אצלו, מה שנמצא אצל חברו, אסור לו לקחת את זה, והיא מה? גם בימינו לצערנו, אוי להם לאותם גזלנים שחומסים את ארצנו, וחומסים בתוך ארצנו מכל הבא ליד, ציוד חקלאי, שלטים ממתכת, מכסים של ביוב, מתיחים אותם, מוכרים אותם, ועוד ועוד. ייתנו את הדין על כך. ומעל הכל, ייתנו את הדין על גזל ארצנו, ארץ חיינו, חבל נחלתנו, שנתן לנו ריבונו של עולם לרצונו. כל מי שיושב על אדמתנו בלי רשותנו זה גזל. המצווה השישית, דינים. אומות העולם מצווים להקים מערכת משפט שיש בה חוקים הגיוניים, שלא תהיה אנדרלמוסיה בעולם. המשנה באבות אומרת, אלמלא מורה מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. בלי מערכת חוקים בסיסית של צדק ומוסר פשוט, הרחובות היו מלאים שוד ושבר, רצח וכו' וכו'. הרמב"ם בהלכות מלכים כותב שבני נוח מצווים להושיב דיינים בכל פלך ופלך כדי לדון ב6 מצוות שנצטוו ולהזהיר את עמם שלא לעבור עליהם. ובן נוח שעבר על אחת מ7 המצוות האלו חייב מיתה ונהרג בסייף. אם בן נוח רואה בן נוח אחר שעובר על אחת מ7 המצוות האלה והוא לא דן אותו להורג, הוא בעצמו נהרג בסייף. כך מסביר הרמב"ם על אנשי שכם. כולם שגזלו את דינה ואנסו אותה נתחייבו בהריגה, כי הרי שכם גזל אותה והם ראו וידעו ולא דנו אותו. הוא עבר על עריות, עבר על גזל, הוא נתחייב מיתה. משום מה הם לא ראו לנכון למצות איתו את הדין. בעצם זה שהם לא העמידו אותו לדין, הם עברו על המצווה השישית של בני נוח. הקמת מערכת משפט, דינים. לכן שמעון ולוי חרצו את דינם של תושבי שכם למוות. המצווה השביעית נתווספה לנוח, עבר מן החי. גם זה דבר הגיוני ומתבקש, שאדם ירסן את עצמו בתאוות אכילתו, ולא יפגע בבעלי חיים באכזריות, לחתוך עבר מבעל חיים בעודו בחייו כדי להשביע את בטנו, זה איסור, זה אכזריות, זה מובן בשכל. בן נוח מצווה קודם כל להרוג את הבעל חיים, ורק אחר כך לאוכלו. סימן נתנו ל7 מצוות בני נוח, א', ב', ג', ד'. עוד א', אמונה. זה המצווה הראשונה באות א'. זה איסור עבודה זרה. עוד באלף, איסור שני, עבר מן החי. ב', המצווה השלישית, ברכת השם. ג', המצווה הרביעית,
גזל. המצווה החמישית גם כן בג' גילוי עריות. ד' המצווה השישית דמים, איסור שפיכת דמים, רצח. והמצווה השביעית שגם היא באות ד' דינים, הקמת מערכת בתי משפט עם חוקים הגיוניים. תפקידנו כעם, כאומה, שהיא ממלכת כהנים וגוי קדוש, שהיא אור לגויים, אומה שיש לה אחריות עולמית. כל יום אנחנו מתפללים על תיקון העולם, לתקן עולם במלכות שדי. מתוקף זה נצטווינו ללמד את העולם את 7 המצוות, ולחופם לקבל אותם, לחייב אותם לקיים את המצוות האלה, כדי ליצור עולם טוב ויפה. כמובן ש7 המצוות האלו הם כללים, שמהם מסתעפים פרטים רבים, שיוצאים מהשורש, וכולם הגיוניים, הכרחיים לקיום העולם. הרמב"ם איתנו נותן דוגמה לחלק מאיסור שפיכות דמים שנצטוו עליו אומות העולם. האיסור לפגוע ביהודי בשום דרך. אוי להם לאותם שמפריעים לעם ישראל לשבת לבטח בארצו. אוי להם לאותם שמנסים לפגוע בתהליך הגאולה. אותם המפריעים לקדוש ברוך הוא לחזור ולדבוק בעם ישראל. ממשיך זאת רבי יוחנן בגמרא בסנהדרין, למישהו שמעיז להטיל את כסותו בין הלוי ללוויה בשעה שהם רוצים להתחתן. אוי לו לאותו אדם, הלוי והלוויה לא ישאירו ממנו שריד ופליט. וכך יהיה דינו של מי שמעיז לפגוע בחזרת עם ישראל לארצו וביישוב ארצנו הקדושה. שלום רב. מושג בהלכה עם הרב אליהו אלקסלסי. פרקי חזנות שירה